אז שוב ברוכים הבאים. נתחיל בפאנל הראשון. הנושא שלו יהיה על הפתרונות השונים לסכסוך הישראלי-פלסטיני. אני שמח להציג את דוקטור שאול אראל. שאול אראל הוא, אני חושב, כל רובם מכירים אותו מהכתבות שלו. הוא חוקר את הסכסוך והוא גם מלווה את כל התהליך המדיני בשנים האחרונות. ודוקטור מנאל שלב היא פעילה חוקרת ופעילה פמיניסטית, והיום אנחנו יותר נדגיש את הכובע כפעילה פוליטית. אנחנו ניתן את הבמה עכשיו לדוקטור אראלי. כל מה שקשור לשאלות, בבקשה, אני מזכיר לכם לעשות את זה בצ'אט. תודה, וצהריים טובים לכולם. אני אשתף את המסך עם המצגת כדי שישר נוכל להתחיל. אני מראש מודה שההנחה שלי שאנשים כמובן מכירים ומעורים בעניין שאנחנו עוסקים בו, הסכסוך הישראלי-פלסטיני, ולכן אני יותר אדבר בכותרות ביחס לדברים מסוימים, חוץ מאשר האלטרנטיבה שכמובן אני ארצה להציג אותה. ואני נתבקשתי לדבר על פתרונות שונים לסכסוך הישראלי-פלסטיני. ואני חושב שהדבר המרכזי כדי להבין את ההיתכנות של כל אחד מהפתרונות שתכף נציג, מחייב הכרה או היכרות מוקדמת עם הנרטיבים של הצדדים, את הלב של הנרטיבים של הצדדים, והתפיסה שלהם, את הסכסוך בכללותו, וגם כתוצאה מכך כמובן את האפשרויות לפתרון. אז אם אני מתחיל בצד היהודי ציוני ישראלי, הרי אנחנו יודעים שלתנועה הציונית, משחר היווסדה, היו שלושה יעדים אסטרטגיים, לאומיים, אם נקרא להם כך, זה להיות מדינה דמוקרטית, בעלת רוב יהודי, על מנת לאפשר את הזהות היהודית של המדינה, ועל כל שטחה של ארץ ישראל המנדטורית, כפי שזה נקבע על ידי הבריטים, צרפתים, חבר הלאומים. אתם רואים גם פה את הציטטה של מנחם בגין, שחוזר על זה גם מאוחר יותר לגבי כל היעדים הללו. אבל כתוצאה משני גורמים מרכזיים, אחד, העובדה שרוב יהודי לא היה בארץ ישראל במרבית השנים של המאה האחרונה, והדבר השני, ההכרה שהלכה והתפתחה בזכותם גם של הפלסטינים, של ערביי ארץ ישראל, להגדרה עצמית בפלסטין, הביאה את התנועה הציונית לקבל החלטה או להכריע ביחס לסדר העדיפות למימוש של היעדים הללו, וההחלטה לאורך כל הדרך במאה שנות סכסוך היא החלטה שמעדיפה את היעד של מדינה דמוקרטית בעלת רוב יהודי על פני ארץ ישראל השלמה, זאת אומרת ויתור על חלק מארץ ישראל השלמה. פה אנחנו רואים את העמדה של דוד בן גוריון במכתב שהוא שולח לבבין ב-1947, והוא מדבר על שהסידור האפשרי היחיד זה בעצם הקמת שתי מדינות בארץ ישראל, אחת יהודית ואחת ערבית. כמו שאנחנו יודעים, באותה תקופה לא היה שותף ערבי לתפיסה הזאת של החלוקה, משום שהנרטיב הפלסטיני בכללותו, ואני עושה את זה ממש על רגל אחת, יושב על העובדה של ההחרגה של פלסטין, כן, הפלסטינה המנדטורית מעיקרון ההגדרה העצמית, למרות כפי שאנחנו רואים כאן במפה הזאת, בצבע הירוק, את הנוכחות הערבית בארץ ישראל. את היישובים הערביים לעומת הצבע הכחול היישובים היהודיים, וכמובן אנחנו רואים את הדומיננטיות הערבית המכרעת בארץ ישראל המנדטורית, בפלסטינה המנדטורית, וכמובן את היחס הדמוגרפי של 90% ערבים ו10% יהודים. כשאנחנו מסתכלים על העובדה ועל המציאות הזו, ומכניסים אותה לתוך הנועל או הנוהג הבינלאומי החדש שהתקבל לאחר מלחמת העולם הראשונה, קרי העיקרון להגדרה עצמית, שהארץ שייכת לתושביה ולא לכובשיה, הרי שהיה מדובר כאן בהחרגה
דרמטית, חד פעמית, חסרת תקדים של השטח הזה מעיקרון ההגדרה העצמית, כמו שהקהילה הבינלאומית ידעה להודות בכך בדוח החלוקה ב-1947, שעה שהיא כתבה, עיקרון ההגדרה העצמית לא הוכל על פלסטינה בעת שנוצר המנדט ב-1922. זאת אומרת, ממש הודעה, כן, באלף, ברורה לגמרי, למה בשביל הרצון לפתור את הבעיה היהודית ולאפשר הקמת מדינה לעם היהודי. העובדה הזאת היא בעצם קבעה את השיח ואת המדיניות הפלסטינית לאורך שנים, בעצם זאת התנתקות או הדרה עצמית מתוך הקהילה הבינלאומית על ידי סירוב לקבל את החלטות הקהילה הבינלאומית, אם זה 181, אם זה 194, אם זה 242 ואחרות, אבל המדיניות הזאת הובילה לצערנו למושג שאנחנו מכירים אותו נקבה, אבל באופן כללי להיעדר אזרחות, להיעדר מדינה, לפליטות וכן הלאה וכן הלאה. ולכן השינוי הדרמטי שחל 50 שנה בעצם אחרי שהוא חל בתנועה הציונית, חל ב-88 מתוך ההבנה שהסיכוי היחידי לזכות מחדש בזכות הקולקטיבית להגדרה עצמית בפלסטינה היסטורית מחייבת את חזרתם של הפלסטינים תחת כנפי הקהילה הבינלאומית, קרי לקבל את הלגיטימציה הבינלאומית כפי שהיא באה לידי ביטוי בעיקר בהחלטות 242 ו-338, כמו שמחמוד אבאס, כן, אבו מאזן, מדבר על העניין הזה, על אובדן ההזדמנויות המוקדמות, והכוונה כעת ב-242 זה כמובן 2% מפלסטינה היסטורית, שזה כולל את עזה, את הגדה, ובתוכה גם כמובן את ירושלים המזרחית. יצא, וחלון ההזדמנויות הזה באמת נפתח בסוף שנות ה-80, ואני קורא לזה תודעת האין ברירה, כי מה שאני טוען במשך שנים, שאין כאן פיוס אמיתי, אין כאן קבלה של הנרטיב של האחר, במידה מסוימת אין קבלה גם של הזכות של האחר, אלא עניין של אינטרסים, זאת אומרת, הבנה שהיכולת שלי לממש את האינטרס הלאומי החשוב ביותר שלי, מותנה בכך שאני אאפשר גם לצד השני את זה. לא בגלל שאני אוהב אותו, לא בגלל שאני מכיר בזכותו, אלא בגלל שזאת הדרך היחידה שאני יבטיח את זכותי ואת היעד הלאומי שלי. ישראל נכנסת לזה בסוף שנות ה-80, בשל הנושא של המאזן הדמוגרפי, להבין שאנחנו מדברים על לפני גם העלייה ההמונית מיוצאי ברית המועצות לשעבר, יש לנו את האינטיפאדה הראשונה שמסבירה שכיבוש של עם אחר עולה ביוקר, ויש כמובן את העלייה בכוחה של איראן שמחייב התייחסות אחרת למעטפת, זאת אומרת והאפשרות ליצור מעטפת ערבית משותפת כנגד עלייה בכוחה של איראן, רבין מדבר על זה בזמנו הרבה, זה באמצעות תשלום שנדרש במישור הישראלי-פלסטיני. אש"ף, כמו שאמרתי, ב-88 עושה את השינוי הדרמטי הזה, בעיקר בעקבות קריסת ברית המועצות, הסכם השלום עם מצרים שקבע עובדות אחרות בשטח, ביטול הסיפוח של הגדה המערבית על ידי ירדן, מה שהופך אותו לכתובת היחידה והרלוונטית לעם הפלסטיני, וצמיחתם של הנהגות חלופיות, אם זה בתוך השטחים עצמם, נוסייבה ואחרים, ואם זה באמצעות צמיחתו של החמאס בסוף 1987. ופה אנחנו מגיעים בעצם לבסיס המשותף שסובל מפרשנות הפוכה או בוא נגיד שונה, לא הפוכה, שונה לבסיס שמתקיים ליישוב הסכסוך הישראלי הערבי ובכלל זה היישוב הסכסוך הישראלי פלסטיני. וההחלטה היא כמובן החלטה 242 שהתקבלה אחרי מלחמת ששת הימים, ומבחינת הפלסטינים והעולם הערבי, המשמעות של ההחלטה זה שישראל מקבלת לגיטימציה בינלאומית לקווי 49, קרי קווי הקו הירוק או קווי 67, אבל זה בתמורה לכיבושים, לנסיגה מכל הכיבושים שלה ב-1967. ישראל מתרגמת את זה אחרת, כן, למרות שבהסכמי השלום עם ירדן ועם מצרים היא מקיימת את הפרשנות הערבית והבינלאומית, אנחנו מדברים כאן
היא מדברת על נסיגה משטחים, כפי שכתוב בנוסח האנגלי, והיא נשענת על הסעיף שמדבר על גבולות מוכרים ובטוחים. ועם התמונה הזאת אנחנו עכשיו קל לנו יותר להבין את הכניסה של שני הצדדים לתוך המסע ומתן, לתוך תהליך אוסלו, ששניהם רוצים ללכת לכיוון של שתי מדינות, אבל הפרשנות שלהם לדברים האלה בהיבטים של טריטוריה, מקומות קדושים, זה קצת אחרת. וכאן אנחנו יכולים לראות מהו בעצם המתח הישראלי ביחס לפתרון שתי המדינות. ישראל מבינה, ישראל של רבין, של אז, של שנות ה-90, מבינה שלצורך קיומה של מדינה דמוקרטית בעלת רוב יהודי, היא צריכה ללכת להסכם עם הפלסטינים, להיפרדות מדינית ופיזית. אבל לישראל ישנם אינטרסים שהם מעבר לקו הירוק, והם נושא הביטחון, אי היציבות האזורית והמבנה הגיאוגרפי של ארץ ישראל המערבית, הסיפור של ההתנחלויות והמקומות הקדושים בירושלים. אני מזכיר לכם שישראל, לפחות בנושא הביטחון, עמדה על אותו עניין גם עם מצרים וגם עם ירדן, וזכתה בשני המקרים לקבל אזורים מפורזים או אזורים ועומק אסטרטגי מותנה כדי לענות על הצורך הביטחוני שלה. זאת אומרת, גם בתקדים עם מצרים ועם ירדן של חזרה לקווי 67, עם השינויים הנדרשים כמובן, בסופו של דבר היא נתנה תשובה פונקציונלית לנושא הביטחון, וכמובן אם אנחנו מדברים על הסוגיה הרביעית בעניין הזה, היה המתח שהתקיים בין הזכות של הפליט הפלסטיני לשוב לביתו, לבין הזהות היהודית של מדינת ישראל, שמבוססת כמובן על הרוב היהודי. וכאן אני רוצה להתייחס לפתרון, שנראה לי שהוא עדיין הפתרון הרלוונטי, והייתי אומר גם היחידי בנתונים של היום, וזה הפתרון של שתי המדינות. והפרמטרים להסדר קבע של פתרון שתי המדינות מבוססים על מה שהושג בסופו של דבר, בתהליך אנפוליס בין מחמוד עבאס לבין אהוד אולמרט ב-2008. לגבי גבולות, קווי 67 כבסיס עם חילופי שטחים ביחס אחד לאחד, הדבר הזה, שימו לב, הוא פותר את המתח הטריטוריאלי. למה? הוא מאפשר לפלסטינים לקבל, כמו שאבאס אומר, 22% מפלסטין ההיסטורית, אבל הוא מאפשר לישראל להתמודד עם סוגיית פינוי כל המתנחלים ולצמצם את זה בצורה ניכרת, כן? בנושא הביטחון באופן דומה, מדברים ככלל על פירוש של המדינה הפלסטינית וסידורי ביטחון פונקציונליים. ירושלים, שתי בירות במזרח ירושלים, בחלוקת מזרח ירושלים, ולנושא פליטים, הפרמטר הוא בעצם לפתור את בעיית הפליטים, אבל לא על ידי שיבה לישראל. פה אנחנו יכולים לראות את הפתרונות האלו באופן קונקרטי יותר, בתחום הטריטוריאלי. אתם יכולים לראות את ההצעה הישראלית מצד ימין, שמבוססת על הפרמטר הזה, שאומר חילופי שטחים בסדר גודל של 6%, הכחולים יישארו בידי ישראל, כמו גוש עציון, מעלה אדומים וכן הלאה, וישראל תעביר תמורתם את השטחים הירוקים, לרבות הפרוסדור בין עזה לגדה. הדבר הזה יאפשר לישראל, 85% מהישראלים, להשאיר בריבונותה. מן העבר השני, הצעה פלסטינית של אבאס, הרבה יותר צנועה, אבל מבוססת על אותם פרמטרים, וזאת הנקודה, שהיא אומרת חילופי שטחים בסדר גודל של 2%, שמאפשרים לישראל להשאיר עדיין 63% מהישראלים שגרים מעבר לקו הירוק. כן? ולכן, באיזשהו מקום הפשרה לעניין הזה נמצאת כאן באמצע, אבל מה שחשוב זה הפרמטר, וכאן מדובר על הפרדה ברורה לשתי מדינות. גם בנושא הביטחוני, ישראל נמנעת מלדרוש שטחים באנפוליס לצרכים ביטחוניים, בתמורה לסט שלם של סידורים ביטחוניים, החל מפירוז של המדינה הפלסטינית, דרך פריסה של כוחות בינלאומיים, דרך תחנות התראה ועוד כל מיני דברים, שאני יכול להגיד לכם בביטחון מוחלט, ש-90 ומשהו אחוזים מהצמרת הביטחונית של ישראל, סומכת את ידיה על הפתרונות הללו. לגבי ירושלים אנחנו יכולים לראות כאן גם את ההצעות של שני הצדדים, מצד ימין
את ההצעה הישראלית, שמבוססת כמובן על ההצעה של קלינטון מדצמבר 2000, כל השכונות היהודיות, 12 השכונות היהודיות במזרח ירושלים, מסופחו לישראל, אבל ישראל גם התעקשה על בית צפפה. בית צפפה, שערפת, מי שמכיר את המקום קצת יותר לעומק, כן? משום המיקום שלהם. לעומת זאת, העמדה הפלסטינית אמרה את ההפך, כל הכפרים והשכונות הערביות לריבונות פלסטין, וגם בהר חומה. למה? כי הר חומה ממוקמת ומפרידה בין בית לחם, בית סחור, למזרח ירושלים, דרך אומתו בצור בחר, וגם להזכירנו שהר חומה נבנתה 3 שנים אחרי אוסלו, בניגוד מוחלט למחויבויות שהתקבלו באוסלו. גם לגבי האגן ההיסטורי, הפתרונות הם חלוקה, כפי שמחמוד עבאס הציע, שהרובע היהודי, חצי מהרובע הארמני, הר ציון והכותל המערבי יישארו בריבונות ישראל, השאר יהיה בריבונות פלסטין, או סידור של בינאום, כפי שהציע אולמרט בעניין הזה. גם לגבי סוגיית הפליטים, הפתרון התגבש והתבסס על הרבה מרכיבים, אבל אם אני מתייחס למתח מבחינתה של ישראל, כמה יחזרו באמת לישראל, הרי מדובר גם בהצעה הפלסטינית המקסימלית שאי פעם הוצגה 100,000 פליטים, גם המספר הזה בטל ב-60, והוא חסר כל משמעות על המאזן הדמוגרפי במדינת ישראל. גם כשאנחנו מסתכלים על פתרונות אחרים, כמו למשל יוזמת ג'נבה הלא פורמלית, היא עוסקת בדיוק באותם פרמטרים. מצד שמאל אתם יכולים לראות את חילופי השטחים ביחס 1:1, של 2.4%, ומצד ימין אתם יכולים לראות את הפתרון בירושלים, שהוא בעצם הפתרון שהציעו הפלסטינים גם באנפוליס. מה יסופח לישראל? עם עוד כל מיני סידורים. אני יכול להגיד לכם למשל, שגם במחקר מאוד מקיף ועמוק, שנערך על ידי תנועת מפקדים למען ביטחון ישראל, על בסיס אותם פרמטרים, אתם יכולים לראות כאן מצד שמאל, שוב, על פי העיקרון של שתי מדינות עצמאיות, את חילופי שטחים בסדר גודל של 4% בלבד, שוב, הכחול יסופח לישראל, ובתמורתו יועבר לפלסטין השטח הירוק, זה מאפשר לישראל למשל להשאיר 80% מהישראלים שגרים מעבר לקו הירוק בריבונותה. וגם ביחס לירושלים, בעצם מוצאים את נקודת הפשרה. הר חומה תישאר בריבונות ישראל, אבל בית צפפה שרפת תעבור לריבונות פלסטין, הדבר הזה אפשרי, אני לא נכנס כאן לפרטים הטכניים, עבדנו על העניין הזה בצורה רחבה. עכשיו, גם אם אני הולך לקצה של העניין הזה, וזו תוכנית טראמפ שפורסמה בדיוק לפני שנה, פה אני רוצה להדגיש שאכן בתוכנית טראמפ אנחנו עדים לכל מערכת המושגים שליוותה את השיח המדיני במסגרת קמפ דייוויד, טאבה, אנפוליס, כמו שתי מדינות, כמו פרוסדור, כמו בירה פלסטינית וכן הלאה. אבל שיורדים לפרטים, אין קשר בין הדבר הזה לשתי מדינות, כן? אין, כי תסתכלו למשל, אם מדברים על חילופי שטחים, פה מדובר שלישראל יסופחו 30% השטח הכחול, והפלסטינים יקבלו בתמורה רק 14%. זאת אומרת, זה לא עונה באמת על המתח הבסיסי שקיים בין העמדה הפלסטינית לעמדה הישראלית, כן? לגבי הנושא של 22%. זה הולך הכל לטובת ולקראת העמדה הישראלית בלבד, כן? או חמור מכך, אם אנחנו מדברים על ירושלים, על פי יוזמת טראמפ, בעצם כל ירושלים המאוחדת, 93% ממנה, יישארו בריבונות ישראל, ורק השכונות, מחנות הפליטים שנמצאות מחוץ לחומה, כן, כמו כופר עקב, סמיר עמיס וכן הלאה, אלה יהפכו להיות הבירה הפלסטינית, זאת אומרת, ממש לא קשור לעניין, בעיקר שטראמפ בהצעה שלו תובע מהפלסטינים שיכריזו על השטחים הללו כאל קוץ, כן, בלי להבין את המשמעות ההיסטורית, הדתית וכל הדברים שקשורים לכך. עד כאן זה פתרון שתי המדינות. מעבר לכך, ישנם עוד שני סוגים של פתרונות. יש את הפתרון, שהוא פתרון אמנם בשלבים, שהוא עדיין נרתע מהמשמעות לספח את כל הגדה,
ההיבט הדמוגרפי, ובגלל ההבנה שהעניין הזה יפגע בזהותה היהודית או במשטרה הדמוקרטי של ישראל, אז אני נותן פה ממש שתי דוגמאות, אחת מצד שמאל, זוהי ההצעה של בנט, שהוא עדיין עומד מאחוריה, כן, יחד עם מינה וכל מי שמסביבו, לספח את שטחי C, מדובר על מהלך חד צדדי, הוא אמר העולם מתרגל לעניין הזה, הוא לא צריך את ההכרה הבינלאומית, אבל כאן המשמעות היא שבעצם זה רק תחילתו של תהליך שבסופו של דבר ישראל תאלץ לספח את כל השטחים, והמשמעות היא ברורה מבחינת החזון הציוני של מדינת ישראל. ולכן ההצעה הזאת היא פסולה בעודה מונחת על השולחן. הצעה מצחיקה אחרת היא הצעה של מרדכי קדר, כן, להפוך את הפלסטינים לשרשרת של אמירויות, כמו שאתם רואים כאן בצבע החום, ליצור 8 אמירויות מסביב לערים המרכזיות, 7 בגדה ו1 ברצועת עזה, אבל כפי הנראה קדר לא מכיר היטב את השטח, הוא לא מכיר בכלל את השטח, כי הוא למשל מתעלם מבית לחם, היא לא תהפוך להיות אמירות, ששאלתי אותו למה, אז הוא אמר לי, אני לא אתן לחבר'ה מסוואחרה, שגנבו את האדמות של הנוצרים, לתת להם אפשרות להקים אמירות, והדבר הבסיסי, הוא חושב שבכל השטח שמחוץ לאמירויות, חיים בסך הכל 10% מהאוכלוסייה הפלסטינית, אבל כשמסתכלים, אנחנו מגלים שמחוץ לזה חיים 70% מהאוכלוסייה הפלסטינית. אז הדבר הזה הופך למגוחך לחלוטין את ההצעה שלו. ההצעה השלישית והאחרונה, היא הצעה שכל כולה נולדה כתוצאה מהנחת יסוד שגויה. והנחת היסוד השגויה הזאת הייתה שלישראל אין יכולת להתמודד עם פינוי של 10% או 20% מהמתנחלים. יש הנחות נוספות לאפשרויות הללו, אני רוצה לציין אותן, כמו המולדת שהיא בעצם מולדת משותפת, והיא מתייחסת לכל ארץ ישראל או פלסטינה ההיסטורית, ויש מקום לראות את חופש התנועה וחופש המגורים בכל הארץ. אבל באמת, אלה מעבר לגרעין קטן, שתומך בעניין הזה בגלל הסיבות שציינתי, רוב התמיכה שיש לרעיונות שאני אציג עכשיו, קונפדרציה או מדינה אחת, יושבים מהחשש של פינוי ההתנחלויות, משהו שהוא מופרך לחלוטין, ולצערי זה מחייב הרצאה. אבל כשאנחנו מסתכלים מול האתגר של פינוי ההתנחלויות בפתרון של שתי מדינות, ואני מדבר כאן על פינוי של 20% מהמתנחלים, הרי אתם יכולים פה לראות לבד את ים האתגרים שמונח למי שמבקש קונפדרציה, כן? כל הנושא של חופש התנועה והזכות להתגורר בכל חלקי הארץ, הכל כמובן כמוקדי חיכוך, הנושא של ירושלים והחלטות באגן הקדוש, הסיפור של עזה, שרוב האנשים שמציעים את העניין הזה, משום מה לא מתייחסים לעזה, איך מקבלים החלטות ברמה הקונפדרטיבית, כן? האם לפלסטינים תהיה זכות וטו, איך מנהלים את הגבול החיצוני, ביטחון חוץ, רק צהל, אין צבא לפלסטינים, איך יהיה מבנה של הממשל הקונפדרטיבי, אלו בחירות, איך מיישבים סכסוכים, האם חייבים להיות דמוקרטיים בעניין הזה, הנושאים של היחסים הכלכליים, אזרחות ותושבות ועוד המון דברים אחרים. כשאתה מסתכל על האתגרים האלה ומשווה אותם לטעמי, ועשינו את זה בצורה מאוד מסודרת, למול האתגר בלפנות 20% מהמתנחלים, אני חושב שהקונפדרציה היא בלתי אפשרית. אותו דבר, גם אלה שמבקשים ללכת למדינה אחת מאותם סיבות, בדרך כלל הם מוציאים את עזה מתוך הסיפור הזה, עזה זה משהו נפרד הם יגידו לך, בוא נתמודד עם האתגר הדמוגרפי רק בגדה המערבית, הם שוכחים לגמרי את סוגיית הפליטים, כשתהיה מדינה אחת, לאן הפליטים יחזרו? גם שתהיה קונפדרציה, אם הם יחזרו לחלק הפלסטיני בקונפדרציה, אבל יש זכות מעבר וזכות יישוב, אז מה המשמעות של כך מבחינת אופייה של המדינה כולה, כן? ואם למדינה אחת,
ברור לחלוטין שאנחנו מדברים כאן על שינוי דרמטי דמוגרפי. מה מבחינת הכלכלה? איך ישראל, כן, עולם ראשון, קולט עולם שלישי עם פערים סוציו-אקונומיים דרמטיים ביותר, שאין באמת נכונות בחברה הישראלית לעשות את המאמץ לקליטה כזאת, גם בתוך הבית פנימה הדברים האלה לא נראים, וכמובן, כמו שהזכרתי בקונפדרציה, כל ההיבטים של הביטחון, כשיש מדינה אחת, אז חוק גיוס חובה לכולם, הערבים מתגייסים לצבא, כן, או לשבק, או למוסד, כל הדברים הללו עומדים על הפרק, ולדעתי הם אתגרים פי 10 ופי 100 יותר קשים ויותר בעייתיים, מאשר האתגר הזה של פינוי 20% מהמתנחלים, אם כי אני יודע שזה לא האתגר כמובן היחידי. לכן, כשאני עושה את הקלקולציה של כלל הדוגמאות הללו, אני חוזר וטוען שהאפשרות היחידה, הסבירה, הריאלית, שיש לה היום התכנות פיזית, אין לה התכנות פוליטית, אבל יש לה התכנות פיזית, זה עדיין בסופו של דבר הפתרון של שתי המדינות. תודה רבה. תודה, שאול. שאול, יש שתי שאלות בצ'אט, כן. ויש לנו עוד 3 דקות. אוקיי, אני רואה מדוע רגע, או שנתחיל בשני. הפלסטינים מבטרים על ירושלים כשרובה היא התנחלות, משום שהריאליות קובעת בזה. אפילו סעדת שהוא הגיע לירושלים בסוף 77, הבין שאי אפשר להחזיר את ירושלים למצב הקודם שלה. אני מזכיר, יש 220 אלף ישראלים שגרים במזרח ירושלים, לא יהיה ניתן להביא לפינוי של מספר מסיבי כזה, וכמובן החשיבות ההיסטורית הדתית של ירושלים מבחינת העם היהודי, ולכן הפלסטינים הבינו את העניין הזה, הבין את זה עוד לפניהם סעדת, ואמרתי את מה שאמרתי. על מה מבוסס המחקר של מפקדים למען ביטחון ישראל, האם על עמדות הציבור או על עמדות המנהיגות? לא על זה ולא על זה. משום שהמחקר הוא מחקר שבודק מה ניתן ומה אפשר לעשות ומה נכון לעשות. ולכן הוא היה מבוסס על 4 קבוצות עבודה, שבדקו, אני אתן רק דוגמה אחת כדי שתבינו את עומק המחקר. למשל, בתחום הטריטוריאלי, אנחנו הבנו שישנם 3 קבוצות שיהיו מושפעות מהגבול. הפלסטינים שיעבדו את האדמות שלהם לטובת הגושים, הישראלים בתוך ישראל שיצטרכו להעביר אדמות לפלסטינים תמורת הגושים, והמתנחלים עצמם שיצטרכו לפנות. ועשינו מחקר עמוק על פי פרמטרים אקדמיים מוכרים, לראות את העלות תועלת של כל קבוצה מקווי גבול שונים, ומצאנו בעצם את הגבול האופטימלי, שיוצר את האופטימום במחירים שכל קבוצה משלמת, ולכן זה יושב סביב ה4%. אפשר לקרוא את זה, זה מופיע אצלם באתר, אפשר לקרוא את ה... זה נקרא גבול יציב, ואפשר לקרוא את העניין הזה. השאלה הבאה, באיזה פתרון לדעתך יתמוך ויקדם ממשל ביידן? הרי ברור, ביידן זה לא דמות חדשה, והוא הכריז על זה כבר בספטמבר השנה מחדש, ערב הבחירות לארצות הברית, לנשיאות, והוא אמר בצורה ברורה, פתרון שתי המדינות זה הפתרון, והוא גם מתייחס לפרמטרים, כן, של פעם. רק הנקודה היא שהיום, שאנחנו מסתכלים על התמונה, ואני אומר את זה קצת יותר מידע מאשר סתם הערכה, בשנתיים הקרובות ממשל ביידן לא מתכוון להשקיע מאמצים בדרג נשיאותי או בדרג מיניסטריאלי בסכסוך הישראלי פלסטיני. עיקר מאמציו, ראשית, הם פנימה, בית בזירה העולמית, זה סין, רוסיה וכמובן איראן. אז ככה הם רואים את הדברים. כל המאמצים שהם אמורים להשקיע זה למנוע מישראל לבצע מהלכים בלתי הפיכים שיחביטו על פתרון שתי המדינות, ופה הסיפור מאוד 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 מורכב, כי למרות שיש סנאט דמוקרטי, אנחנו רואים בדיוק את ההחלטות, זה לא מקשה אחת, ולכן
אני לא בונה יותר מדי בשלב הראשון על ממשל ביידן, ואני לא יודע אם יהיה לו הון פוליטי לבזבז אותו לקראת הבחירות הבאות, ולכן אני תמיד אומר גם לחברים אצלי, חבר'ה, הבעיה היא שלנו. אם אנחנו לא נפתור אותה, אף אחד לא יפתור. השאלה האחרונה פה, מה אפשר ללמוד מקשיי מימוש אוסלו ואנפוליס, ואיך ניתן לדעתך לקדם את הפתרון שאתה מציע? טוב. זאת הרצאה שלמה, בגדול, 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 אני מדבר על תהליך שעובד בשלושה מעגלים, מעגל ראשון ישראלי-פלסטיני, מעגל שני, המעגל של המדינות המנרמלות, ככה אנחנו קוראים להם לזה, קרי העולם הערבי, שמוכן להיות חלק מהעניין הזה, וכמובן, המעגל השלישי זה המעגל של הקהילה הבינלאומית הרחבה, בהובלת ארצות הברית, ופה יש מהלכים שצריכים לעשות אותם ביחד, לא ביום אחד, לא במכה אחת, אבל זה תהליך אפשרי שניתן לעשות אותו. מישהו כאן, יש לי עוד זמן לשאלה האחרונה? כן, כן, יש עוד. מה החסמים לפתרון שתי המדינות מלבד פינוי 10% מהמתנחלים? האמת שאני לא רואה באמת חסמים אחרים, משום שבסוגיית הביטחון, המעטפת שישראל מקבלת היא מעטפת מלאה, שעונה לחלוטין במציאות הנוכחית על איומים אפשריים כלפי ישראל. אותו דבר גם בסוגיית הפליטים, כפי שאמרתי, וגם בסוגיית ירושלים. הבעיה המרכזית נשארת לא רק העניין של פינוי 10% או 20% מהמתנחלים, כן? אלא הנקודה היא זה התפיסה, האג'נדה הפוליטית והאידיאולוגיה הדתית שעומדת מאחורי העניין הזה. שהמתנחלים, הזרם הזה בעיקר, כן, הזרם שאמור להתפנות, הזרם הדתי-לאומי, מה שאנחנו קוראים הזרם הקוקיסטי, הוא זה הבעייתי שהוא גם זוכה לתמיכה בקרב החברה בישראל. ולכן, כאן האתגר הפיזי לפנות אותם, למצוא להם מקומות עבודה ומגורים, אין בזה שום בעיה, אלא להתגבר על התודעתי, וזאת הבעיה היחידה. כי אני, בשאר הפתרונות כפי שהצגתי, אני בטוח, כן, ששני הצדדים מקבלים מענה לאינטרסים שלהם, גם הפלסטינים וגם הישראלים. תודה רבה, תודה רבה, דוקטור שאול אריאלי. ממש, אני חושב, בחצי שעה אתה כן הצלחת להביא אותנו להבנה יותר עמוקה. בהתחלה שמענו את הבסיס, את ההיסטורי לסכסוך, לדעתי זה היה מאוד חשוב, אחר כך שמענו את הפתרונות השונים. ברשותך, עכשיו אנחנו נעבור לדוקטור מנאל שלבי, שהיא תביא את המבט הפלסטיני, על פלסטיני בכלל, ואם זה פלסטיני, הפלסטיני בתוך ישראל. מנאל, תפדלי. שוקרן סאבר, מרחבה, שלום לכולם. כמו שאמר סאבר, קוראים לי מנאל שלבי. סיימתי לאחרונה דוקטורט בעבודה סוציאלית, אבל אני פעילה פמיניסטית ופוליטית. בעבר המאוד רחוק, בשנת 2006 הייתי מועמדת מטעם חדש לכנסת, אבל זה היה ממש בעבר הכי רחוק, פעילה בכל מיני מסגרות, בעיקר בעמותת אדר שהקמנו לאחרונה, שהיא עוסקת פורום אנשי מקצוע ונשות מקצוע למאבק בפשעי רצח נשים. היום אני רוצה לדבר על המבט, כמו שאמר סאבר, אני מביאה את המבט הפלסטיני בעצם, ואני רוצה לקחת את המשפט שדיבר עליו, שאמר אותו דוקטור אריאלי לפני כמה דקות, והוא בפתרון הבעיה והסכסוך הפלסטיני-ישראלי, שהבעיה היא שלנו. וכל פתרון בעצם שאנחנו מציעים, וכל פתרון שאנחנו חושבים וחושבות עליו כפלסטינים וכפלסטיניות, אנחנו תמיד, כל המציאות בעצם מביאה אותנו לכך שמדינת ישראל מטרפדת כל מהלך של פתרון, וכל מהלך של פתרון הסכסוך הפלסטיני-הישראלי. אנחנו מדברים כמובן ומדברות על פתרון שתי המדינות. שתי המדינות כביכול הוא הפתרון הישים, הדואבל, כביכול, היה בהתחלה, ושאול עשה פה סקירה ממש ממש טובה,
וזה הפתרון שנאחזו בו הרבה שנים הפלסטינים, גם אחרי 48. אנחנו מדברים, אם אנחנו מדברים על הפלסטינים, הפלסטינים, אני מדברת על ההמשך של הפלסטינים, לא רק ב-67, אלא כל הערבים הפלסטינים שנמצאים ב-48, וכל הראייה שלהם והקידום שלהם למען פתרון לסכסוך הפלסטיני, והמפלגה הפמיניסטית, אומרת לכם, המפלגה הקומוניסטית בישראל, המפלגה הפמיניסטית הקומוניסטית בישראל, נאחזה בפתרון הזה של שתי מדינות ושתי שני עמים. עד היום הזה היא קוראת לפתרון הזה, אלא שמה אנחנו רואים שהפתרון הזה בעצם הפך להיות בתקופה האחרונה, אני לא רוצה לחזור על הדברים שדיבר עליהם שאול, אבל הפך להיות ממש ממש לא ישים. אנחנו מדברים על ישראל, גם יש פה הבדלים בטרמינולוגיה שדיבר עליהם שאול, דיבר על ערביי ישראל, אנחנו מדברים על הפלסטינים בתוך ישראל, דיבר על פלסטינה, אנחנו מדברים על פלסטין ההיסטורית, הנרטיבים עדיין שונים, ובכל זאת הפלסטינים אמרו בסדר, אז אנחנו נלך לפתרון של שתי המדינות. פתרון שתי המדינות מאז הסכמי אוסלו עד היום, הביא אותנו למקום של רגרסיה מאוד מאוד חזקה, וחזרה מאוד מאוד בפתרון הזה. בעצם אנחנו מדברים על הניסיון של מדינת ישראל כל הזמן בהרחבת ההתנחלויות, אנחנו מדברים על שליטה מלאה של מדינת ישראל בשטח C, אנחנו מדברים על שליטה כמעט מלאה של מדינת ישראל גם בשטח A, גם שהיא לא נמצאת שם, כל האזור הזה של רמאללה והאזורים שנמצאים שם, ישראל נמצאת שם באופן מאוד קבוע. אנחנו מדברים על עלייה בהתנחלויות בשנה הקודמת ב-3%, ואנחנו מדברים בעצם על קהילה בינלאומית שתומכת במדינת ישראל. מה שנותר לפלסטינים בעצם במציאות הזאת, זה פחות מ-22% מהאדמות. ושאל עשה סריקה ממש ממש טובה, ומה שנשאר בעצם זה פחות מ-22%, עם שליטה חלקית על שטחי B, שליטה חלקית גם אפשר להגיד על שטח A, ובעצם זאת הדרך היחידה. הרגרסיה המאוד מאוד ניכרת בתקופה האחרונה, גם התקופה הזאת של הנהלת טראמפ עד היום, זה כל ההכרה במדינת ישראל כמדינה ששולטת באדמות פלסטין, קרי כמובן אדמות 67, תכף אני אתייחס ל-48, העמקת ההתנחלויות, חיזוק מדינת ישראל כמדינה עברית יהודית באזור כאן, כל עסקת המאה, כל יהוד ירושלים, והכרה ברבונות של מדינת ישראל, הכרה מלאה ברבונות של מדינת ישראל בירושלים. ואז זה מביא אותנו למצב שבעצם הפתרון שהוא שתי מדינות הוא כמעט לא קיים. הוא לא קיים כי בעצם אין מה ליישם פה. אין שטחים, אין אדמות. הקהילה הבינלאומית וכל העולם עומד לצידה של מדינת ישראל. הפלסטינים בעצם, מה שעשתה ישראל זה חלוקה בין הפלסטינים, ובעצם הפלסטינים היום חיים בקנטונים, והם בעצם מחולקים גם מבחינה פוליטית בתוך פלסטין, והם לא יכולים בעצם להיות מאוחדים גם מול פתרון אחד. עלו בתקופה האחרונה בפלסטין, ברשות, כמובן בגדה המערבית בעזה, קולות לקריאה לפתרון המדינה האחת. קריאה למדינה אחת, ובעצם הפתרון הזה הוא גם, כמו שאמרתי, תלוי בהחלטתה של מדינת ישראל. מדינת ישראל רוצה להעמיק את מדינת ישראל היהודית, רוצה להעמיק את ההתנחלויות, ובעצם גם הפתרון הזה של מדינה אחת, ישראל מתרפדת אותו כל הזמן. מה שיוצא לנו בעצם, כי היא רוצה לשמור על יהדות מדינת ישראל, על מדינת ישראל היהודית, והפתרון הזה של מדינת ישראל, של מדינה אחת, הוא בעצם מבטל את קיום מדינת ישראל כמדינת העם היהודי, יהודי ומדינה יהודית. ולכן הפתרון הזה גם מתורפת על ידי מדינת ישראל, יוצא איפה שמדינת ישראל עושה שלטון, נדם, שלטון של אפרטהייד בתוך גבולות 67, מנסה כמה שיותר לפלג ופלגה, העמיקה והרחיבה ההתנחלויות שלה, ואז יוצא שבעצם מדינת ישראל לא רוצה לקיים אף פתרון מהפתרונות.
למרות שהפלסטינים בעצם אומרים שפתרון המדינה הוא יכול להיות פתרון טוב לשני העמים, אבל אנחנו מגיעים למצב שהפתרונות המוצעים הם לא פתרונות ישימים באף מקום. נוסיף לזה כל מה שקורה בתקופה האחרונה, כל הנורמליזציה שבעצם מדינת ישראל עשתה עם כל מדינות ערב, שהשאירה את הפלסטינים בעמדה מאוד מאוד מוחלשת וחלשה. הפלסטינים כל הזמן חשבו שאפשר להסתמך על הערבים, מדינות ערב, בנושא של פתרון בעיית הפלסטינים. הישראלים הצרו את האפשרות של והאופציות של הפתרון מול הפלסטינים, עד כדי כך שהם הפכו את הסוגיה הפלסטינית לסוגיה מאוד מאוד שולית, גייסו את כל מדינות ערב דרך הנורמליזציה הזאת, למרות שהיוזמה הזאת של הנורמליזציה עם מדינות ערב בעצם היא מבטלת ונוגדת את היוזמה, יוזמת השלום הערבית, שאומרת שעושים נורמליזציה עם ישראל אך ורק בתנאי שהיא מפסיקה ומפסיקה את הכיבוש ב-67 ומחזירה את הפליטים. ישראל כל הזמן, גם בתקופה האחרונה, גם בישראל, מנסה לשסע בין העם הפלסטיני. אנחנו מדברים על עצמנו כמובן כפלסטינים, כחלק אינטגרלי ובלתי נפרד מהפלסטינים, אחינו הפלסטינים בגדה המערבית ועזה. מה שעשתה ישראל עד היום, מ-48 עד היום, היא פלגה, היא שסעה, היא חלקה את העם הפלסטיני בין שני הקצוות, ובעצם יצרה כביכול שני עמים, שכל אחד השאיפות שלו הן שונות, והראייה שלו לפתרון היא שונה. אנחנו, אף אחד לא יכול להתעלם בתקופה האחרונה ממה שקורה בקרב הערבים הפלסטינים בישראל. הנושא הזה של הבחירות והמתח הקיים בין המנהיגות הערבית הפלסטינית בתוך ישראל, שמדינת ישראל עמלה טוב מאוד בשביל לפרק אותה, לפרק את השותפות הזאת. כמובן אנחנו מדברים על הרשימה המשותפת, זה לא עניין של מה בכך, אנחנו מדברים על פילוג בתוך המנהיגות הערבית הפלסטינית בתוך ישראל. כל הסוגיות כביכול הפוליטיות האזרחיות שסובלים מהם הערבים הפלסטינים בתוך ישראל, הם תוצאה טבעית ונורמלית מאוד למדיניות של מדינת ישראל לפלג את העם הפלסטיני ולעשות אותו מאוד מפוקפק, מפורק, ואין לו חזון. כל הנושא של הפשיעה והאלימות בחברה הערבית הפלסטינית, שנחשבת לסוגיה מאוד מאוד אזרחית, והאנשים מסתכלים וקוראים למדינה שתתערב בעצם לפתרון הבעיה הזאת, היא תוצאה טבעית לפרויקט הקולוניאלי של הכיבוש של מדינת ישראל לפלסטינים, גם בתוך 48 וגם בתוך 67. הפילוג של הערבים, דיכוי הערבים הפלסטינים, למנוע מהם לבנות איזשהו חזון בפרויקט פלסטיני גדול שיכול באמת לכלול את הפלסטין ההיסטורית, ובעצם יוצא לנו קבוצה משוסעת, מפולגת, מפוקפקת, חלשה מאוד, ואז ככה הם מחלקים את כל הסוגיה, ובכך הם הצליחו בעצם לפלג את העם הפלסטיני. נקודת האור היחידה שנשארה לעם הפלסטיני בתוך כל המצב העגום הזה, אני לא רוצה להציג רק כמצב עגום, אבל יש נקודת אור אחת שיכולה באמת לשמש כנקודה שיכולים הפלסטינים לשמש אותה כנקודה שיכולה להרים אותם למקום יותר טוב, זה ההנהלה של ביידן. ובעצם יש תקוות מאוד גדולות על הנהלה של ביידן, למרות שאנחנו יודעים כמובן שההנהלה בעצם היא ההנהלה האמריקאית, היא כל הזמן לא ניטרלית, והיא תומכת במדינת ישראל, תומכת בתוכניות של מדינת ישראל ההתרחביות והקולוניאליסטיות והכובשיות, ולכן העם הפלסטיני היום מודע לכך וער מאוד לכך שחשוב מאוד לערב גם הקהילה הבינלאומית האירופאית, ולא רק האמריקאים שהיו האחראים היחידים על לחולל
שלום בפלסטין. הנקודה השנייה, לדעתי שהפלסטינים יכולים באמת עכשיו לקחת אותה ולעשות מומנטום ממש טוב, זה הבחירות הפלסטיניות הקרובות עכשיו, הן קרובות מאוד, אני חושבת שבמאי, יוני ויולי יש להם את הבחירות בעצם, והם יכולים כאן לבחור במנהיגות חדשה שתוביל את העם הפלסטיני ותוציא אותו מהמקום שלו למקום שיוכלו לדרוש פתרון ויעמדו על שלהם באמת ויהיו עקשניים ונחושים בשביל להשיג אפשרות להגיע לפתרון. הבעיה בתוך העם הפלסטיני וגם בגדה המערבית ועזה זה כל הנושא הזה של היעדר האמון במנהיגות. אמנם יש להם בחירות, אבל המועמד היחידי היום למנהיגות של ה-National Council, הוא לא National Council, אבו מאזן. בעצם אבו מאזן הוא בעצם המועמד היחידי למג'לס אל-ווטני, ובעצם זה מחזיר ומשאיר את הפלסטינים מקבע את המצב שלהם, למרות שיש פה תקווה חדשה, אבל זה קצת מקבע את המצב שלהם, וזה משאיר נמצאים בין הפתרונות הקיימים שלא יכולים לדחוף אותם למקום יותר טוב. אני מקווה שאנחנו נגיע למצב, כן, הפלסטינים שיכולים כן לבחור במנהיגות טובה, בית מחוקקים שיביא חוקים טובים, ובעצם יכול לגאול את הפלסטינים מהמצב שהם נמצאים בו. מה שאני רוצה להגיד בסופו של דבר בשביל שאנחנו קצת נהיה אופטימיים, זה שהפתרון היחידי בשביל שאנחנו כן נגיע לפתרון, זה שמדינת ישראל תכיר בכך שהיא צריכה להגיע לפתרון. מדינת ישראל עד עכשיו היום, עד היום לא רואה בפלסטינים כשותפים לפתרון הבעיה. היא רואה בפלסטינים עד היום כאנשים שהם לא שייכים למקום הזה. היא בעלת המקום הזה, אנחנו אורחות ואורחים בתוך המקום הזה. כל עוד מדינת ישראל אוחזת בתפיסה הזאת, אנחנו נמשיך לדבר על אפשרויות הפתרון ואופציות הפתרון בעוד 20 שנה. אנחנו מדברים על הפרש של 27 שנים מאז אוסלו עד היום, ושום דבר כמעט לא השתנה. להפך, אנחנו מדברים על רגרסיה מאוד מאוד חזקה ואפשרות להגעה לפתרון צודק וטוב לבעיה הפלסטינית. אני חושבת שלפלסטינים בתוך ישראל 48 יש להם כוח מאוד מאוד חשוב בהגעה לפתרון. אמנם אנחנו במצב היום שקצת מפולג, אבל אני חושבת שהדרך היחידה להחזיר את הפלסטינים למקום שהם יכולים כן להשפיע וכן לקדם יותר יוזמות שלום ופתרון השלום, לדעתי זה החיזוק הקשר. חיזוק הקשר בין העם הפלסטיני בתוך 48 ובתוך 67. דרך אגב, יש קמפיין חדש לפני כמה שבועות שיצא, שמדבר, אנחנו לא מנותקים. והקמפיין הזה מדבר, מחזיר לפלסטינים עצמם את הזיכרון הזה שאנחנו עדיין חלק מהעם הפלסטיני, ומזכיר לישראלים יותר מכל שאנחנו עם אחד, ומה שמשפיע על העם הפלסטיני בתוך גבולות ה-67 זה בדיוק מה שמשפיע על הפלסטינים בתוך 48. וגם יש כמובן, יש את האשליה הזאת בקרב חלק מהערבים בתוך ישראל, אני עדיין לא קוראת לערבים בתוך ישראל, ערבי ישראל, אבל יש את האשליה הזאת שהערבים בתוך ישראל הם שונים בכלל מבחינת המציאות החיים, מבחינת הראייה שלהם לפתרון, הם שונים מבחינת הנסיבות החיים, הם שונים מבחינה מהפלסטינים ב-67, אבל אני רוצה להזכיר לכם שמדינת ישראל בעצם מיישמת את שלטון האפרטהייד, לא רק ב-67 בגבולות באזור 67, אלא גם ב-48, בצורה מאוד מאוד מתוחכמת, בצורה מתוחכמת שיש בה דרך לשמר כביכול את האזרחים הטובים בתוך המדינה, אבל היא בעצם מיישמת שלטון אפרטהייד מאוד מאוד חזק. אנחנו לא נשכח את החוקים שמדינת ישראל חוקקה בעשר שנות האחרונות. חוק ציון הנכבה, זה חוק, מה אפשר לקרוא לזה? זה חוק אפרטהייד, זה חוק הלאום
שבעצם מכיר את, במדינת ישראל כמדינת הלאום היהודי. כל הדברים האלה, כל העשייה של מדינת ישראל בעשר השנים האחרונות, מביאות אותנו למקום, לדרך, בלי יציאה, מבוי סתום, ובעצם זה מחזק את ההרגשה שלנו, ואת הרצון והמוטיבציה שלנו, בשביל להמשיך להיאבק, להגיע לפתרון שהוא צודק. אני רוצה לציין שבתקופה האחרונה ישנו קצת שוני בחלק מהערבים בתוך מדינת ישראל, הערבים הפלסטינים בתוך המדינה. זה כמובן הודות למנהיגות הפוליטית הקיימת בתוך המדינה, שמביאה למקום שכל הזמן מעלה את הסוגיה הזאת, שהערבים בישראל, הערבים פלסטינים בישראל, הם חלק בלתי נפרד מהפתרון, שצריך להיות מוצע בין הפלסטינים לישראלים, כדי שלא ישכחו אותנו, כי בכל המסע המומים, בכל המסע ומתן שהיה עד היום בין ישראל ופלסטין, הערבים הפלסטינים בישראל כל הזמן היו לא חלק מהפתרון, ולא דיברו אפילו על פתרונות מוצעים להם, גם לא מבחינת החזרת הפליטים, שיבת הפליטים, ולא מבחינת האדמות והאלמסקן, ולא מבחינת אפילו המנהיגות הפוליטית. ולכן אנחנו אומרים כל הזמן, שכל פתרון שלא מתייחס לערבים הפלסטינים בתוך ישראל, כחלק בלתי נפרד מהפתרון הכולל, הוא פתרון חסר, לוקה בחסר, וצריך באמת לקחת את זה בחשבון, ולכלול את הערבים הפלסטינים. עד היום אנחנו אומרים שהדרך היחידה אפשר לשפר אותה, לשפר את הפתרון של שתי מדינות לשני עמים, כמו שציינתי בהתחלה, זה פתרון מאוד מאוד בעייתי, מורכב, לא נשאר שום דבר בשביל הפלסטינים, בשביל שיקימו את המדינה שלהם, אבל עדיין אני חושבת שזה הפתרון היחיד שעומד לנגד עינינו, כמובן אם הפלסטינים יוכלו לנצל את הדבר לטובתם בתקופה הזאת, והישראלים ירדו מהעץ הזה של, של הקולוניאליזם, של הכיבוש, של השליטה וההגמוניה שהם משלים בתקופה, בכל החיים, על חייהם של הפלסטינים והפלסטיניות. אני עוצרת כאן ואני אשמח לענות לשאלות שנמצאות. אז יש לך בצ'אט? הנורמליזציה בעצם עם העולם הערבי החלישה, קוודת, שיעני קוודת, החלישה ו היא בעצם גמרה את הסוגיה הפלסטינית, לדעתי. היא לא תומכת באף פתרון. התנאי של היוזמה הערבית לשלום היה שעושים נורמליזציה עם ישראל אך ורק ברגע שהיא מפסיקה, מסיימת את הכיבוש, מחזירה את הפליטים, ניסוגה מהגולן. הנורמליזציה מהעולם הערבי רק מצרה, הצרה מהצרת הפתרון לפלסטינים, והשאירה אותם ממש מבודדים בלבד. הדבר שהפלסטינים היום גם חושבים עליו, שיכול לתת להם גם נקודת אור בסוף בנהרה הזאת, זה הפיוס של מדינות מהמפרץ, שזה בין קטר, אמריות וסעודיה, שבעצם הם יכולים דרך הפיוס הזה, אל-מוסלח אל-חליג'יה, להשתמש ולחזק את הצורך שלהם במדינות ערב, שיעזרו להם, יסייעו להם, ושיחזקו את הנרטיב הפלסטיני, ואת הצורך שהסוגיה הפלסטינית תישאר בסדר היום של המדינות ערב. בעצם הנורמליזציה גמרה את הסוגיה הפלסטינית כסוגיה שהיא חשובה, והיא במרכז הסוגיות החשובות של מדינות ערב, ושמה אותה בצד, הדחיקה אותה הצידה, ואנחנו, הסוגיה הזאת היא ממש, הנורמליזציה ממש, אנחנו נגדה, אנחנו לא רואים בה שום דבר שיכול לקדם את הסוגיה הפלסטינית. מעבר למדיניות של הפרד וממשול שמבצע נתניהו בקרב ערבי ישראל, ערבים פלסטינים בישראל, האם המהומות שהיו השבוע נגד הרשימה המשותפת לא אומרת שיש מנהיגות שטח ערבית אותנטית שלא באה לידי ביטוי מבחינה אלקטורלית?
כל המהומות שהיו בשבוע שעבר לא היו נגד הרשימה המשותפת. יכול להיות שאחד הביטויים שהיה של חלק מהאנשים זה נגד זה שיש להם אכזבה מהרשימה המשותפת שתנהיג אותם, תוביל אותם למקום יותר טוב, אבל בעצם האנשים יש להם כעס על המדיניות של הדיכוי שמדינת ישראל ממשיכה מאז 48 ועד היום. מדינת ישראל ונתניהו, מה שהוא מנסה לעשות כל הזמן בתקופה האחרונה, זה להחזיק, כמו שאומרים במרכאות, להחזיק את הפלסטינים קצר. להגיד להם, הנה, אנחנו שומרים עליכם, אנחנו רוצים להגן עליכם. הוא מחזיק אותם בנושא של הביטחון האישי. והוא מביא את הזרוע שלו, שזה הכלי של המשטרה, ואומר להם, דרך המשטרה הזאת אנחנו רוצים להגן עליכם. הפלסטינים בישראל לא רואים את המשטרה ככלי להגנה אישית או לשמירה על ביטחון אישי. להפך, הפלסטינים בישראל רואים מאז האינטיפאדה השנייה, מאז שנרצחו באינטיפאדה השנייה 13 אזרחים ערבים, ועד היום רואים במשטרה ככלי לדיכוי וכלי לשיסוע הפלסטינים וכלי לפירוק החברה הערבית. ונתניהו בתחכום שלו, בתחכום במנחאות, הוא מנסה לדכא את הפלסטינים במשטרה הזו, בתחנות המשטרה שהוא הקים, וכל הדיון היום והוויכוח על המשטרה, האם היא מועילה, האם היא מביאה תועלת לערבים או לא, הוא בעצם מנסה להסיט את הפלסטינים למקום הזה. מאז שהוקמו תחנות, מאז שהביא נתניהו את תוכנית מיגור הפשיעה והפשע משנת 2015 ועד היום, שהקים תחנות משטרה והביא את התוכנית הזאת למיגור תופעת הפשיעה, ישנה עלייה ניכרת אפילו בפשיעה בחברה הערבית, במיוחד ביישובים שיש בהם תחנות משטרה. זאת אומרת, המציאות מוכיחה שבעצם התוכנית והמדיניות הזאת של לחם בפשיעה, היא נלחמת בעצם בפלסטינים עצמם. הרשימה המשותפת היא בעצם ביטוי של בדיוק המקום שנמצאים בו הפלסטינים עכשיו, והכעס לפעמים יוצא על הרשימה המשותפת כמנהיגות שצריכה להוביל אותנו למקום יותר טוב, אבל הכעס הוא בעצם, הזעם הוא על מדיניות נתניהו ועל המדיניות הזאת שדוחקת את הפלסטינים הצידה ושמה אותם כל הזמן במקום שכמעט הם לא קיימים. כמובן, בנוסף לכל החוקים שדיברתי והזכרתי אותם בהרצאה שלי, הפלסטינים בישראל מרגישים היום יותר מכל זמן אחר שהם לא חלק מהמדינה הזאת. זאת אומרת שהם לא צריכים להיות במקום הזה. והרבה שואלים את עצמם מה אנחנו עושים במדינה הזאת, ולדעתי מדינת ישראל עושה באופן מאוד מתוחכם, וכל המדיניות שהביא נתניהו ב-20 השנים האחרונות, זה בעצם לעשות היגור, טרנספר לערבים בצורה שהיא מאוד מאוד מתוחכמת. היום אנחנו נמצאים במצב הרבה יותר גרוע משנת 2000, של האינטיפאדה השנייה. טוב, השאלה, מה חושבים האזרחים? יש עוד שאלות שאני לא רואה, איך מעבר מנל, עוד שאלה שקשורה לנושא, אני רוצה שנלך לעוד נושאים. אז איך את מסבירה? מה האחריות של הפלסטינים? אני רוצה לשאר בנושא, סליחה. כאילו, את דיברת על האחריות של הישראלים, איפה האחריות של הפלסטינים? האחריות של פלסטינים זה שהם צריכים להחזיר את האמון של העם הפלסטיני במנהיגות שלו. המנהיגות של העם הפלסטיני לא מובילה תמיד למצב שבאמת יכולה לבטא את רצון העם. זה שהבחירות מתקיימות בפלסטין כל 20 שנה, 15 שנים, זה אומר דרשני. ואני אומרת שמתוך מקום של ביקורת, העם הפלסטיני צריכים להיות יותר דורשים, שידרשו יותר להחליף מנהיגות. המנהיגות היא מאוד חלשה, מנהיגות שמקבלת הרבה את
כמובן יש ביקורת מאוד גדולה על הרשות הפלסטינית ועל אבו מאזן, וזה שהוא מקיים בעצם שהוא בעצם התנציק האמני, התאום הביטחוני עם מדינת ישראל, למרות כל מה שקורה בתקופה האחרונה, ועם כל מה שקורה, ועם כל המשך ההתנחלויות בפלסטין, אבו מאזן מתעקש להמשיך את התאום הביטחוני עם מדינת ישראל. זאת האחריות של הפלסטינים. אם הפלסטינים היום נמצאים במצב שהם יכולים לשנות את המנהיגות ולהחליף אותה במנהיגות יותר אסרטיבית, יותר שיותר מתעקשת ויותר בעצם מחויבת לאינטרסים של העם הפלסטיני, אני חושבת שזאת העם הפלסטיני. דוקטור מנאל שלבי, תודה רבה. אני הבנתי שיש המון שאלות שקשורות גם למה שקורה בחברה הערבית, אבל הזמן שלנו גם לא מאפשר. תודה, דוקטור שאול אריאלי, תודה, מנאל שלבי. תודה. תודה לכולם. נצא להפסקה.